אוקיי, אוקיי, אתה יודע, זה היה אסור, היה אסור, הרמת לפז רובינסון ותראי מה חטפנו, אסור, אסור. תודה, שר. אתמול פורסם חוק הגיוס החדש שקובע כי השירות הצבאי יוארך בחזרה לשלוש שנים. גיל הפרישה ממילואים יעלה מגיל 40 לגיל 46, וגיל ההתנדבות יעלה לגיל 66. הצבא צריך עוד חיילים, והנטל על כל החברה יגדל, כמעט כל החברה, כי בחרדים גם הפעם לא נוגעים. פה נמצא אורי קידר, מנכ"ל עמותת ישראל חופשית. אהלן אורי. אהלן. ובאולפן בירושלים מצטרף אלינו דודי זילברשלג, חברנו דודי זילברשלג. שלום דודי. שלום וברכה. נתחיל איתך אורי, אתה חזרת מכמה ימי מילואים? 116. כן. וואו, איפה היית במילואים? משריונר. היינו בצפון, היינו בדרום, היה לנו יחסית תחלופה מעניינת, אבל כן. הרבה זמן. וחזרת, השתחררת, ואתה קורא הבוקר את העיתונים, או אתמול אפילו זה כבר התפרסם, על חוק הגיוס החדש, ואיך אתה מגיב? אני קודם כל די בהלם, אני חייב להגיד. המספרים הם מטורפים, זאת אומרת, נגיד את זה ככה, בפלוגה שלנו, אחוזי הגיוס בסיבוב הזה, לא היה כמעט אף אחד שלא בא. היו הרבה אנשים שלא היינו שנים שבאו. אנשים נשארו תקופות באמת מאוד מאוד ארוכות, אנחנו גויסנו בשמיני באוקטובר. ואנחנו גם יודעים שנגויס תכף שוב, לא יודע אם זה בחודש הבא או חודש אחריו, משהו באזורים האלה. וההבנה שבסופו של דבר יש נטל ביטחוני בישראל, היא לא זרה לנו, היא לא בעייתית. אבל העובדה שהממשלה בכלל לא מתחילה לטפל בבעיות העומק שקשורות לגיוס לצבא, אלא בתור... לאיזה בעיות העומק? קודם כל, חוסר בשוויון בנטל. זה מאוד מאוד ברור. זאת אומרת, אני חושב שהדוגמה החרדית היא הדוגמה הכי מובהקת, אבל יש עוד דוגמות נוספות, אבל ברמה המאוד בסיסית, זה ממשלה שאני חושב שזה על סף הלא לגיטימי מצידה, עם כמות האנשים שעומדים בראש המפלגות בממשלה, אם נעבור עליהם אחד-אחד, אני מעריך שרובם לא עשה יום מילואים אחד בחיים. וממשלה כזו שבאה ואומרת למשרתי מילואים, קח את הדוגמה מהאייטם הקודם שלכם, באדם שבונה עכשיו את העסק מחדש. כן. זה להגיד שלא עושים את זה יותר. טוב, דודי זילברשלג, שוב שלום לך. איפה אתה? באולפן בירושלים. אני לא רואה אותך, תכף... אוקיי. קודם כל, אני אספר לכם. דודי זילברשלג הוא חסיד סרט וישני, זה חסידות חיפאית. שמה אפילו האדמור שירת בצבא, דודי עצמו שירת בצבא, גם ילדיו, עד כמה שאני יודע, תקן אותי אם לא. אתה, מהמקום הזה, יכול להסביר לפאנל כמה קשה לחרדי לשרת בצבא, דווקא כי שירת, ודווקא כי אצלכם משרתים. אני דווקא הייתי פותח בכמה קשה לי היום לראות שאין פתרון לפצע המדמם הזה, ואני רוצה לפתוח בזה שאני מבין, אני מבין היטב ונושם את זה, שאמא חרדית, אפילו אם יש לה 16 ילדים, עדיין ישנה יותר טוב בלילה, מאם שיש לה בן שמשרת אי שם, והיא מרוטת עצבים. אז הפצע המדמם הזה צריך להגיע על פתרונו. הבעיה שהתפוח אדמה הלוהט הזה נמצא בידיים של פוליטיקאים, עם כל הציניות שבדבר, שגם לא מבקשים את הפתרון, ובישראל מתקיים דו שיח של חרשים, אף אחד לא מבין את הבעיה, ודווקא הנושא שפתחת בו, הוא שופך קצת אור על איפה הקשיים. עכשיו, צריך לדעת מראש, שיש קבוצה אידיאולוגית, שמטעמים אידיאולוגיים לא תשרת ולא נוכל לצרף אותה, והם נמצאים בתאום עמוקה בין כלל הציבור החרדי אליהם, שהם מוגדרים. שהאידיאולוגיה שלהם, אם אני אדרש להסביר אותה, אני מבין אותה היטב, ואני מבין את הקושי. בימים שהצבא היה קור ההיתוך, הסיכון לצעירים חרדים שהם יפרשו וילכו אחרי יפי הבלורית והתואר, היה סיכון של ממש. תארינו הגדול, כן. על הדרך, יש אנשים שיצאו לצוק העבודה, והם נמצאים בחיכוך עם חברה חילונית, ועם מה שנקרא בלשונם הפגעים של החברה, כן. והפגעים הטכנולוגיים ואחרים, שהיום הם לא יכולים בכלל להוות עיכוב,
מהצטרפותם מתחת לאלונקה. דודי, האם אתה יכול להגיד, הרי יש כמיליון איש באוכלוסייה החרדית בארץ, כמה מהם זאת הקבוצה האידיאולוגית שלא יכולה גם להתגייס לצהל, שהיא מאוד שונה, היא מאוד בקונפליקט גם עם הישראליות, או אפילו לא בקונפליקט, אבל הם תלמידי תורה מובהקים, כמה מהם היית פותר מתוך המיליון? אני חושב שאנחנו מדברים על כשליש, שבאופן אמיתי כוחם באוכלוסייה המספרית הוא אמנם קטן יותר, אך כוחם הסגולי, בגלל אלה שעומדים בראש עולם התורה, כן. המשפיעים, המחליטים, הם הוא רב מאוד. הם יותר, אבל לשיטתך, שני שליש כן יכולים לשרת בצבא? אני מדבר, אני רוצה לומר את זה מאוד מאוד בזהירות. אנחנו צופים הרי בתהליך. והתהליך הזה הוא תהליך שהוא לא יכול להגיד שהוא מסביע רצון, כי הוא קצת מאוחר מדי וקצת מועט מדי. אבל באופן אמיתי, יש ציבור חרדי גדול שמרגיש היום זהות עם מדינת ישראל. כן. חלקים גדולים מהם שמבינים שמה שהיה כבר לא יכול להיות, כי הפעם באמת חשנו בקצות האצבעות איום קיומי. וביום קיומי אנחנו צריכים לחזור לימינו בתשח, ומי שמכיר את ההיסטוריה של חרדים בתשח, מבין שיש פה ביום קיומי הכל נראה אחרת. ובאופן אמיתי, יש תהליך, אני לא יודע כמה מכם יודעים, אבל יש ממתי שהנחל החרדי התחיל קצת לזוז, תהליך של יש 16,000 בוגרים, שהם השתלבו גם בשוק העבודה. על זה יגיד לך אורי, מעט מדי, מעט מדי. אבל רגע, מרב רוצה לשאול אותך שאלה, מרב לפידות, כן מרב. אתה מציג עמדה מאוד נעימה לאוזן והגיונית, ומאוד קל לנו להתחבר אליה ולהקשיב לה. אבל אני שואלת אותך, כי הנציגים שלכם בכנסת, הם לא מייצגים את העמדה הזאת, הם הרבה יותר קיצוניים. אז איפה אתם, הציבור החרדי, המתון, ההגיוני, שמבין את זה שהוא צריך לקחת חלק ולהיכנס מתחת לאלונקה, איך אתם משתלבים בשיח המאוד קיצוני של המנהיגים שלכם בכנסת? ממש מצוין. אני רוצה לומר שהתיקון האמיתי לעניין הזה יעבור בהתפרקות שלהם. ותסלחו לי שאני אומר את זה. אז דודי, אתה הולך להקים מפלגה ולראות לכנסת? אז זהו, אתם צריכים להבין שכשם שאני צריך לדבר היום מדוד וללכת על הביצים, אז, ואני רוצה, כי אני רוצה לחזור הביתה בשלום, כל אחד מאיתנו, מהחרדים שחיים חיי קהילה, מבין שיש ילדים, ויש תלמודי תורה, ויש נכדים, ויש שידוחים. שמעתם פעם על דבר כזה? ברור. אתה לא רוצה שימחקו לך את כל המשפחה. מה, איזה אלטרנטיבה מעמידה לי החילוניות? כן. בשביל לחיות חיי קהילה. כן. הסיפור הגדול יהיה, אבל עם כל חסידות סרט ויז'ניץ, וחסידויות אחרות שהן ידועות בזה שהן לא מאוד קיצוניות, הן לא נטורטה ובטח גם לא גור, ועם כולכם תתאגדו ותקימו כוח מפלגתי שייצג אתכם, את מי שכן רוצה להתגייס, יהיה לכם מספיק, וכמו שאתה אומר, גם ככה זה תהליך, ויש לי תחושה שאם אתם כן. תעשו את זה, אתם תגלו שעומד מאחוריכם הרבה יותר כוח ממה שאפילו נדמה לכם. אני משוכנע בדברים, ואת לא הראשונה שאומרת לי, יש כאלה אנשים שלחשו לי בתקופה האחרונה, ואמרו לי, זו ההזדמנות לתת להם להתפרק. לגמרי. והם קרובים, הם קרובים בגלל פיצולים פנימיים, ואני מציין את זה בצער, שבימים האחרונים מדינת ישראל לא מדברת על הבחירות המוניציפליות, כן. זולת החברה החרדית, שיצרה פילוגים פנימיים תוך כדי המלחמה, כן. גם יהודי מוקז, הם עסוקים בפוליטיקה הקטנה של הכיבודים והכינוכים. תכף נתייחס גם לזה. אני רוצה לראות לך משפט שהוציא ממש עכשיו השר, חבר הכנסת יאיר לפיד, ראש האופוזיציה. בוא נראה מה הוא אמר. באמצע המלחמה, כשכל יום נהרגים לוחמים, כשהמילואימניקים מתמוטטים כלכלית, הממשלה מביאה עלינו את חוק ההשתמטות. אף חרדי לא התגייס, אף חרדי לא יסכן את חייו, אף חרדי לא ייפגע כלכלית. הממשלה הזו לא סופרת אותנו ממטר. כן, אורי, באמצע... אורי קודם נשמע תגובה שלך. אני חושב שזה... קשה לי להגיד, כי לפני שנכנסתי פה, אז קצת קראתי עוד פעם נתונים,
במחזור הגיוס האחרון דיברו על 188 מתגייסים חרדים למסלולים הזה, עם הרבה מאוד מחלוקות על שאלת כן חרדים לא חרדים, אבל אני לא נכנס לזה בכנות, זה לא הנושא שמעניין אותי. 188 מתגייסים זה פחות ממה שמתגייסים בתיכון שלי מגבעת ברנר בשנה אחת. זה מספרים של כלום, אין לזה משמעות, אוקיי? זה אירוע זניח. אני חושב שהנקודה היא שבמשך הרבה מאוד שנים פונים אלינו ואומרים להם, תקשיבו, אתם חייבים לתת לזה זמן, התהליכים הפנימיים יקרו, וזה ישתנה, ותחכו, ורק... נגמר לנו הזמן. נגמר לנו הזמן ונגמרה הסבלנות. כן. אתה שומע את הדברים. לפני שאתה מגיב, גם דני יתום פה רוצה להגיד משהו. כן, דני. שלום, דודי. שלום וברכה. אנחנו במשך שנים ארוכות מנסים לרבע את המעגל, ומנסים להביא לכך שיונח על שולחן הכנסת ויהפוך לחוק, חוק גיוס חדש, שיעשה צדק עם כל האוכלוסיות. לצערי הרב זה לא קרה. ניסו את זה במספר ממשלות, בחלק מהמקומות ניסו את זה כדי לצאת ידי חובה. בממשלות אחרות ניסו את זה, וזה לא צלח. והשאלה, אם אחרי כל כך הרבה שנים, לאור מה שקרה לנו בשביעי באוקטובר, ולאור העובדה שאנשים נקראו מעכשיו לעכשיו, אני לא זוכר שהיה כזה מצב, גם לא מלחמת יום הכיפורים, ללמעלה מ-100 ימי מילואים, בהתראה של אפס זמן, האם הדבר הזה יכול במשהו לרכך את העמדה המתנגדת של אותן חסידויות? נקודה נוספת היא לנו לחילוניים. אנחנו לא ממצים את כוח האדם, מדברים על כך שאחוזים בודדים מהאוכלוסייה שחייבת על פי החוק בגיוס מילואים, מבצעת מילואים. חילוניים. בין אחוז לשניים. חילוניים, בין אחוז לשניים. אז צריך למצות גם את כוח האדם במקומות האלה. זה 100%. של אותם אלה שלא עושים את זה. אבל השאלה לדודי היא, מה יהיה? אנחנו זקוקים לכוח האדם הזה. יכול להיות שבשלב הביניים, מעכשיו לעכשיו, כן. כי צריך לפרוס כוחות גם ברצועת עזה וגם בצפון, כן. אנחנו נזדקק למשהו חד פעמי. בוא ניתן לדודי. אבל זה לא יכול להיות בשום פנים ואופן לאורך כן. זמן. דודי, מה שאומר פה, 188 איש, זה כל המחזור הגיוס החרדי, זה כלום באמת. אני כופר לגמרי בנתון הזה, וזה עד כאב מתכתב להפליא עם האמירה של יאיר לפיד, שאיש אחד, חרדי, תקשיבו טוב לטקסט שלו. כן. זאת אומרת, יש פה רטוריקה שהיא בעצם, היא משרתת סתנה, היא משרתת לא את המטרה. יש פה תזוזה, וידידי הטוב דני יתום, כנצר למשפחה מחסידי קרלין. דני יתום מקרלינאי? כן, דני יתום קרלינאי. ישנם עוד כמה אנשים טובים בציונות העברית שהם קרלינאים. אוקיי. איך אומרים, לא אלמן ישראל, אבל יתום הוא כן. נו, אוקיי. אז שילך לחסידות קרלין. משפט טוב. כדוגמה, חסידות קרלין שמתנהלת בירושלים, לקחה קבוצה שלמה מתוך היישוב הישן, קבוצה נגדת לציונות, קבוצה ש... ויבחן מה המעשים שלה והצעדים שלה לקראת הישראליות, כולל גיוס של אנשים שנמצאים בתוך הקבוצה הזו. דודי, אתה יודע, היה לנו שיחה מוקדמת בטלפון, ואתה אמרת לי משפט שעוד לא אמרת אותו, והוא מאוד חשוב, אמרת, שוויון בנטל לא יהיה, אבל צריך לשאוף לשותפות בנטל. אני לא חושב שצריך לשאוף, אני חושב שצריך למגר... איך צריכה להיות השותפות? איך צריכה להיות השותפות? השותפות, קל מאוד לעבור את שלבי המלחמה עד היום, ולהתעלם כאילו מפעילות של זקה, מפעילות של ארגוני חסד, מפעילות סיוע חרדית שהייתה, מפעילות שהייתה עם נשות מילואימניקים. אבל צריך לזכור דבר אחד, שזה לא יכול לקבל את החשיפה המתאימה, כי לאנשים בתוך המגזר החרדי קשה. אני אגיד לכם יתרה מזאת, ניסו לראיין כמה קצינים חרדים שהיו עכשיו בקרבות, ואמרו, תסלח לי, אני לא רוצה להזדהות כחרדי. למה? כי החרדיות כבר טוענת שאני לא חרדי. בוא ניתן לך עוד סיבה לא להזדהות כחרדי. דודי, באמת, נער היית וגם לא זקנת, אבל התבגרת. היית יועץ תקשורת של הרבה פוליטיקאים. אולי אתה יכול להסביר לי את הדברים הבאים של השר גולדקנופ? לא מסוגל להסביר אותו. למי רע פה?
64 חברי כנסת, יש להם משרדי ממשלה, עובד, יש תקציב מסודר, עבודה מתקדמת. אתה אומר, גם ביום שאחרי מלחמה, הממשלה יציבה. לאף אחד לא רב בממשלה הזו. לא, מה? לא. אמרו לך, תראה... מה יום אחרי ממשלה צריכה ממשלה ליפול? יום אחרי ממשלה... מה שייך הממשלה למלחמה? מה היא שייכת למלחמה? זאת אותה ממשלה ששלחה את גולדקנופ להגן בכנסת על נושא הגדלת הגיוס. הנה, אני חושב שזה רצה להפליא את השיחה שלנו. הוכחה למה שאמרת. הוכחה למה שאמרת. אין לי מה לומר מעבר לכך. אורי, אתה רוצה להגיד משפט אחרון בעניין הזה? לא, אני חושב שקודם נאמר פה על זה שזה סתנה ושנאה. אלה המספרים, חבר'ה. אף אחד לא אילם ולא עיוור. אוקיי. גם אם הם קצת יותר גדולים, ברור שיש בעיה. דודי, תודה רבה לך שבאת לאולפנינו. תודה. כן, שימו לב לתמונות האלו של תכף הם יעלו, של שוהים בלתי חוקיים, כל מה שאתם רואים פה זה שבחים, שוהים בלתי חוקיים שנכנסו לישראל מהשטחים ונעצרו על ידי כוחות המשטרה.